אהלן, בואו נדבר על איך להסביר לילד שלכם את הבחנת האוטיזם. זה נושא מאוד חשוב. אנחנו נחלק את הסרטון הזה לשניים. היום נדבר על איך מסבירים, ובסרטון הבא נדבר על הבדלי הגילים ועל הסברים שונים לכל אחד מהגיל. אנחנו נדבר על השיטה של דוקטור סטיבן שור, שהיא שיטה מאוד מאוד הדרגתית ומפתיעה של איך לחבר את הבחנת האוטיזם לילד עצמו. בעצם לוקח הרבה זמן עד שאנחנו מזכירים את המילה אוטיזם. בשלב הראשון אנחנו לא מדברים על הבחנה, אנחנו מדברים בעצם על לתת לילד לשים לב שלכל אחד מאיתנו יש מוח שעובד אחרת, ולא יש מוח שהכוחות שלו הם לפעמים שונים. למשל, האם שמת לב שאתה חזק בלבנות לגו, בציור, במוזיקה, שאתה מתעניין בדברים שונים. בשלב השני אנחנו לוקחים ממש מיפוי חזותי, אם זה עוזר לילד. אנחנו לוקחים דף ואנחנו מחלקים אותו לשני טורים. בצד אחד אנחנו כותבים את כוחות העל שלו, במה הוא טוב. בצד שני אנחנו לא כותבים קשיים, או לא קוראים לזה ככה, אנחנו כותבים את האתגרים. למשל, שהוא אוהב לזכור המון פרטים, או שקשה שיש לו רעש גדול, או שהתוכניות ממש משתנות ברגע האחרון. כל מיני דברים אולי של הצפה וקשיי ויסות. בשלב השלישי אנחנו עדיין לא מדברים על האוטיזם באופן ישיר, אבל אנחנו כן כבר מזכירים כל מיני דמויות מעניינות עם אוטיזם שמצליחות בחיים. למשל, לילדים קטנים אנחנו נזכיר את ממציא הפוקימון, לדעתי קוראים לו סטושי טג'ורי. לילדים אחרים אנחנו נדבר על הזמרת סיה, שאמרה לפני כמה שנים שיש לה אוטיזם, ונדבר על הכוחות שלה ועל הדרך המאוד מיוחדת שלה להוציא מוזיקה. לילדים יותר גדולים או כאלה שמתעניינים, אנחנו נדבר על דמות מאוד מעניינת שקוראים לה דוקטור טמפל גרנדין. יש סרט מדהים עליה, שהיא מדענית שהפכה את החשיבה בתמונות שלה לכלי שבעצם שינה לגמרי את הדרך שאנחנו מבינים התנהגות של בעלי חיים. היא עזרה להם מאוד, וגם היא עזרה להבנה נהדרת על מה זה אוטיזם. היא הייתה אחת מהאוטיסטיות, הנשים הראשונות שהובחנה, עוד בזמן שהאשימו את האמא לא בצדק על האוטיזם של הילדות ושל הילדים. ורק אז, זה חשוב, בשלב הרביעי אנחנו נותנים לכל ההבחנה הזאת שם, אנחנו קוראים לה אוטיזם, לדעתי השם כן חשוב מאוד, ואז אנחנו מסבירים שלכל הכוחות ולכל התכונות המדהימות האלה שקשורות לחיווט של המוח המיוחד של הילדים, יש אשכרה שם, ולשם הזה קוראים אוטיזם. זה לא מחלה, אנחנו נדבר קצת על הסטיגמות שיש ברגעים האלה, אלא זה מבנה אחר שיש בו גם הבנה, גם חיבור, גם גאווה עצמית וגם אתגרים. אז למעשה, בכל השלבים האלו, אנחנו נגיע לאוטיזם רק בשלב הרביעי, קצת בשלב השלישי, אבל אנחנו נכין את הילד לאט לאט לשם הזה. תגידו לי איך אתם עשיתם את זה, או מה אתם חושבים על איך לעשות את זה, ותשאלו אותי שאלות, ובסרטון הבא אנחנו נדבר על איך מסבירים את זה לפי כל טווח גיל שונה, וגם פה יש כמה הצעות מאוד מעניינות. יאללה ביי.